או בעברית מתקפת הטיטנים. האנימה הזאת במהירות הבזק התחבבה על ידי קהילת האנימה בארץ ובעולם, ונכנסה כמעט בן רגע לרשימת האנימות האהובות ביותר שיצאו בשנים האחרונות. למען האמת, זה לא מפתיע שכן מדובר באנימת אקשן משובחת, בשילוב עם פנטזי ודרמה, עלילה מעולה והדמויות מעניינות, כך שיש לכם את כל הסיבות לאהוב אותה. כמו כן, הקצב של האנימה הוא מאוד גבוה, ולכן אני יכולה להבטיח לכם שאף אחד מכם לא ישתעמם במהלך צפייתה. האנימה מציגה בפנינו עולם דמיוני שבו בני אדם חיים בערים מבוצרות היטב שנמצאות מאחורי חומות גבוהות. הסיבה לכך היא שהם צריכים להסתתר מפני הטיטנים, שאלו הם יצורים ענקיים וכמעט בלתי מנוצחים שאוכלים בני אדם ללא סיבה ברורה, כלומר הם לא צריכים לעשות זאת לצורך ההישרדות שלהם. העלילה עוקבת בעיקר אחר שלושת החברים ארן ג'אגר, מיקאסה אקרמן וארמין ארלרט, שהחליטו להקדיש את חייהם לצורך מאבק כנגד הטיטנים. נכון לרגע זה קיימת רק עונה אחת לסדרה הזאת, אם כי כבר בחודשים הקרובים תצא העונה השנייה. כמו כן יש מספר חומרים מסביב, כגון פרקים מיוחדים ושני סרטים. האנימה הזאת מתאימה לקהל הבוגר יותר, כלומר הייתי ממליצה לצפות בה החל מגיל 16. 10. בלאד פלוס.